כלכלה עכשיו גובר חשש ממלחמת סחר כוללת בין שתי הכלכלות הגדולות בעולם. סין וארצות הברית, בייג'ינג הכריזה על מיסוי של מאות מוצרים אמריקניים, חלקם בגובה של 25% בתגובה למחסים שהטיל נשיא ארצות הברית על פלדה ואלומיניום. תעלה אינריך בניו יורק, אנחנו איתך. ערב טוב דנה, מלחמת הסחר בין ארצות הברית וסין עולה מדרגה כשהיום ממשלת סין הודיעה שהיא מתכוונת להטיל מיסי יבוא בשווי של 3 מיליארד דולר על לא פחות מ-128 מוצרים שמגיעים לסין מארצות הברית, וביניהם פירות, אגוזים למשל וגם מוצרי אלומיניום. והצעד הזה מגיע כתגובה למיסים שהטיל הנשיא טראמפ על מוצרי אלומיניום ופלדה שמגיעים מסין. טראמפ טוען שמדובר בשיקולים של ביטחון לאומי, אבל הסינים טוענים שטראמפ בעשותו כך למעשה מפר את כללי המסחר הגלובלי. והסיפור הזה לא נגמר כאן, כי הנשיא טראמפ ממשיך לאיים שהוא עשוי להטיל מיסים נוספים על שירותים ומוצרים נוספים שמגיעים מסין. צריך לציין שהצעד הזה, הגישה של הנשיא טראמפ כלפי סחר עם סין, מאוד לא פופולרית כאן בארצות הברית, במיוחד בקרב חברים במפלגה הרפובליקנית, כי אמנם ישנם מספר מצומצם של עובדים בתעשיות הפלדה והאלומיניום כאן בארצות הברית שעשויים כן להרוויח מהצעד הזה בטווח הקצר, אבל כלל הציבור האמריקני רובו כאמור מבין שהוא הולך לשלם על כך בעליית מחירים כוללת. וכאן שוב אנחנו מקבלים עוד הוכחה לכך שהנשיא טראמפ הוא לא מה שנקרא רפובליקני קלאסי, ואנחנו רואים את זה עכשיו אגב גם במלחמה הבאה שהוא פותח מול ענקית הקמעונאות אמזון שהוא מעוניין לצמצם את כוחה. עד כאן מניו יורק. תודה טל, שלום לפרשן הכלכלי יניב חברון. תסביר לנו למה המלחמה הזאת על מכסים שנשמעת רחוקה מאיתנו יכולה להשפיע על החיים של כולנו. קודם כל צריך לזכור שהמלחמה הזאת בגדול זה מלחמה שהיום אנחנו רואים אותה על פני השטח, אבל זה מלחמה שהתחילה כבר אחרי המשבר ב-2008. סחר עולמי כעובדה אחרי המשבר ב-2008 לא מצליח להגיע לאותם רמות שהוא היה לפני המשבר. קרן המטבע כל הזמן מעודדת את התחזיות שלה, ולמה זה? כל מדינה בעצם נוקטת בפרוטקציה בעצם ליצרנים שלה, לתעשיות שלה, כדי לשמר מקומות עבודה. טראמפ חרט על דגלו במסע הבחירות והוא אמר, אני לא אסכים שמפעלי הפלדה שלנו לצורך הרעיון יפשטו את הרגל בגלל בעצם מדיניות של סין. עכשיו, הוא לא הראשון שמתחיל את המלחמה הזאת. המלחמה הזאת הייתה עוד גם בימי אובמה. כבר אז המלחמה על הפלדה, על תעשיית הפלדה, הייתה בין סין וארצות הברית. מה שקורה אבל היום זה עליית מדרגה, כי בעצם זה לא מתחת לפני השטח, זה בפרצוף. אני שם מכסים בסופו של דבר על יבוא של פלדה ואלומיניום. אבל איך זה משפיע על האזרחים? בסופו של דבר, הדבר הראשון זה קודם כל עליית מחירים. זה הדבר הראשון. הדבר השני, צריך לזכור, עליית מחירים היא פגיעה גם בשוק המניות, שזה אומר בפנסיה שלנו וכולי. למה? כי אם המחירים בעצם מטפסים כלפי מעלה, אני צריך לעלות ריבית, צריך לעלות ריבית, לא טוב לשוק המניות. אבל יש גם כמה ענקיות שנמצאות בתיקי המניות שלנו, שגם הם יסבלו מהסיפור הזה. לצורך העניין, קחי את אפל לדוגמה, או קחי את בואינג לדוגמה, או כל סקטור החקלאות בארצות הברית, שאגב, זה תעשיות שהשקיעו הון תועפות של כסף בשביל להיכנס לשוק הסיני, ועכשיו השוק הסיני פשוט דחוף אותם החוצה. אבל סין הרי רוצה לפתוח את הכלכלה שלה, אז איך זה מתיישב עם הוויכוח הזה? צריך לזכור משהו אחד לגבי סין. סין לאורך שנים הייתה מדינה שכל הזמן הייתה מדינת ייצוא, אבל סין בכל העשור האחרון מנסה להידמות כמה שיותר לכלכלת ארצות הברית, משמע להישען בעצם על צריכה פנימית ותעשייה פנימית. וזה מה שסין עושה כל הזמן. עכשיו, בגדול מבחינתה במרוץ הזה היא מתקדמת, אבל אם היא הייתה יכולה להשעות אותו לעוד עשור, להיות יותר מוכנה למלחמת הסחר הזאת, היא הייתה נהנית לעשות את זה, אבל כרגע היא מגיבה וחזק ומהר. אוקיי, עוד דימות לטראמפ, יניב חברון, תודה רבה לך.